מחלת כליות היא מחלה כרונית חשוכת מרפא. הכליות ניזוקות באופן איטי ומתמשך, עד שבשלב מסוים הן מפסיקות לתפקד. בשלב זה יש צורך במנגנון חילופי שיבצע את תפקידן החשוב. הפתרון הוא, אם ניתן, השתלת כליה, או לחילופין ביצוע דיאליזה. על התהליך המורכב והחשוב של השתלת כליה, בסרטון הבא. עם ירידת התפקוד הכלייתי, אנחנו מחלקים את ספיקת הכליות ל-5 דרגות, כאשר דרגה חמישית היא הגרועה ביותר, עם 15% פונקציה ופחות מזה. ב-10% פונקציה, אנחנו צריכים בדרך כלל להתחיל טיפול חליפי. טיפול חליפי יכול להתבצע על ידי דיאליזה או השתלת כליה. השתלת כליה עדיפה על דיאליזה, מכיוון שמקבל השתלה נהנה מתוחלת חיים ארוכה יותר ואיכות חיים טובה יותר מאשר החולה בדיאליזה. השתלת כליה נעשית בשתי צורות עקריות, אחת השתלה מן החי והשנייה מן המת. השתלת כליה מן החי נעשית כאשר התורם יכול להיות בן משפחה עד רמה של בן דוד לפי החוק הישראלי, וגם מתורם אלטרואיסטי, חבר או מישהו שהחליט לתת את הכליה. השתלה נעשית בתוך האגן הקטן, לא מוצאים את הכליות הקיימות. הצלחת ההשתלה נמדדת כעבור שנה, ובדרך כלל היא 95%. אך שתל חי בממוצע כ-15 שנה. תוחלת החיים של האדם שעבר השתלת כליה מתקרבת לזה של האדם הרגיל. אם ישנה דחייה או נזק לכליה המושתלת, עד כדי כך שהיא לא מסוגלת לתפקד, ניתן לחזור לדיאליזה ולקבל שוב השתלה. אז כאמור, השתלת כליה היא הדבר העדיף לאנשים עם מספיקת כליות ומאפשרת תוחלת חיים ארוכה.